הבאים בשם השם. שלום. שלום, שלום, ברוכים הבאים. אני מזהה את הקנדל. נדליק את הלב, נדליק את נשמתם של כולם שנפתחו פה. הפצצה של ה... אין בו ללחמים שולחים מהמרמים, מאמצי מנוח ונכון על כנפי השכינו, ומדו יפתו שמתארים בזוהר וכם האזרים, את נשמת חברים, שני שחטו ונערו הקידוש, השם שלכו לא ילום, ומר ושם מצפה ימד, אז כלל נשמו סון, וגן הידם תאים מנוח וסון, לוחם בלחמים, להסתירים ביסס לפנופות בלומים, לצור ובצור החיים ביס נשמו סון, מדו יוי נחל וסון, ונוחו בשלום על משקורון ולמר ומאים. זה חלק מתוך 130 מטר לתופעה בבן גוריון שתולדות ההסתדרות הציונית. אתה יכול לראות כאן, למשל, קיר, שבו גם בפרק הביטחון. כן, כן, יפה מאוד. בוא נראה איפה הרצל. איפה היה הפיצוץ? שם היה פיצוץ. שם היה לגמרי. באותו מקום שעכשיו הבניין שלה. שהיה ברחוב, ברחמה. מנהיגי הקהילה היהודית בבואנוס איירס ובארגנטינה. רעייתי ואני באנו מירושלים, ליבו של העם היהודי מזה 3,000 שנים. באנו אל הבית הזה שהוא לב הקהילה היהודית בבואנוס איירס. ולכן לפני הכל זהו מפגש מלב אל לב. יהדות ארגנטינה היא קהילה ותיקה, קהילה חמה ואנושית שמטפחת בהתמדה את הזהות היהודית, משקיעה בחינוך היהודי, מבססת את הקשרים שלה עם מדינת ישראל. אנחנו מעריכים אתכם, אנחנו אוהבים אתכם, אנחנו מודים לכם על קבלת הפנים החמה. תודה רבה לכם. אבל הביקור הזה יש ממד נוסף, והוא קשור למה שאירע פה לפני 23 שנים. לעולם לא נשכח את מה שאירע פה. שנתיים לאחר הפיגוע הנורא בבניין השגרירות, פה בבואנוס איירס ב-1982, באנו משם עכשיו, שוב היכה הטרור בבירת ארגנטינה וביתר עוצמה. הזעזוע והכאב היו משותפים לכולנו, גם אם הפרידו בינינו אלפי קילומטרים. ראינו את המראות הקשים, ליבנו נקרע. שמענו על הפצועים וההרוגים, מחינו דמעה.
קיבלנו את הדיווחים והרגשנו שותפות גורל עמוקה. אני אומר זאת באופן אישי, משום שאני מכיר באופן אישי את היגון והשכול, ואני יודע מה זה לאבד יקירים במלחמה נגד הטרור ובפיגועי הטרור. ומתוך ידיעת גודל האובדן, אני מבקש, יחד עם רעייתי, להשתתף, והמשלחת שבאה איתי, להשתתף בצער המשפחות שיקיריהן נרצחו בבית עמיה, ואני מקווה איכשהו שבמהלך השנים הצלקת הזאת שאתם חיים איתה מגלידה במידת מה ומאפשרת לכם תמיד לראות שמחות חדשות ולגלות אפיקים חדשים של תקווה. מאז האסון הגדול שפקד אתכם, את כולנו, הרבה מאוד השתנה בעולם ביחס להבנת הטרור. אין היום מדינה אחת על פני כדור הארץ שחסינה מפני התקפות הטרור. אפילו לא מדינות המחוללות טרור. כולם סופגים את הרעה הזאת, אבל יש כמה שמפיצות אותו ביודעין, בשיטתיות, באכזריות אין קץ. מה שלא השתנה הוא מקור הטרור שתקף את המקום הזה. כאז, גם היום, איראן מחוללת טרור בכל רחבי תבל. וגם לפני שני עשורים וחצי, איראן הייתה זו שהבעירה את פתיל הנפץ שפגע פעמיים בארגנטינה. איראן יזמה, תכננה וביצעה את הפיגועים הנוראים באמצעות השליח שלה, חיזבאללה. אני מודה לנשיא מקרי ולשלטונות ארגנטינה על נכונותם למצות את ברור האמת עד תום. הגיע הזמן להטיל על איראן את האחריות המלאה באופן פומבי וסופי. הגיע הזמן לעשות צדק עם הקורבנות. הגיע הזמן להוקיע את הנאשמים. ידידיי, האיום האיראני הוא איום ואתגר מתמשך. זהו איום שפורץ מן המזרח התיכון, והוא שולח זרועות לכל עבר, כולל לכאן, לאמריקה הלטינית, וביתר שאת בשנים האלה. ישראל הייתה ותמשיך להיות ראש חץ במאבק נגד הטרור העולמי. אנחנו נמשיך לפעול בנחישות ובדרכים שונות כדי להגן על עצמנו מפני התוקפנות והטרור של איראן ונגד הטרור בכלל. ונעשה זאת יחד עם השותפים שלנו כאן בדרום אמריקה, בארגנטינה וכמובן גם בצפון אמריקה. נמצא פה נציג שגרירות ארצות הברית. אני מבקש להרכין ביום זה ראש גם לזכר אחינו ואחיותינו שנרצחו בפיגוע הנורא במגדלי התאומים ובמקומות אחרים בארצות הברית. Mr. Chargé d'Affaires, we stand with you, we grieve with you, we remember with you, and we remember the most important point. We must fight terror always, and we must fight terror together always. לפני 23 שנים נשלחה יד זדונית אל בית עמיה והפכה אותו לאפר ואבק, והיום הוא שוב עומד על תילו, גבוה יותר, חזק יותר, כסמל לניצחון של הטוב על הרע. כך גם מדינת ישראל. אתם מבקרים בה, אתם רואים את ההתפתחות הכבירה, אתם רואים את ישראל עולה ככוח עולמי בטכנולוגיה, בסייבר, בחקלאות, במים, בכל תחום ותחום. ישראל הופכת לגורם משמעותי בזירה העולמית. הביקור שלי כאן משקף את השינוי הזה. הוא משקף את העובדה שיש לנו ידידים בכל היבשות, ומספר הידידים הולך וגדל.
מספר הידידים שמבינים שיש לנו עתיד משותף ויש לנו גם איום משותף, ושעלינו לשלב ידיים, המספר הזה הולך וגדל. אין ספק שאחד מהמובילים שבהם הוא נשיא ארגנטינה מקרי, ועל כן החלטתי לפתוח את ביקורי בדרום אמריקה, כאן בבואנוס איירס. ביום הזה, ה-11 לספטמבר, נזכור את חללי הפיגועים, נזכור את חללי הפיגוע כאן, באמיה, בבואנוס איירס, למלא את צוואתם, להתחזק, לפרוח, להוסיף חיים ותקווה. תחי הרפובליקה של ארגנטינה, תחי מדינת ישראל. תודה רבה ושנה טובה לכולכם.